מה פתאום? איזה היתר יש לדבר הזה? גדולי הרבנים חתמו דווקא על אוצר הארץ. מותר שתהיה לי דעה? אני דיברתי עם הרבה רבנים, דעתם אינה נוחה מהסיפור הזה. אלא מה? המכון התורה והארץ החליט שאוצר בית דין זה יותר טוב, בגלל שלהם יש קושי עם היתר המכירה. אבל דעתי אינה כן, אני סובר דווקא שיש עדיפות הרבה יותר גדולה להיתר המכירה, וזה שלא נותנים, וזה שחנויות שימכרו בירושלים לפי היתר מכירה ייפסל רישיון הכשרות שלהם, זה שערוריה. אבל שלא לדבר, אני לא מדבר, יודע מה, אוצר הארץ, תאכל לו אוצר הארץ, אבל שיאכלו מהערבים, מי יתיר את הדבר הזה? אולי רק, אם כבר אנחנו מדברים על זה, רק הערה קטנה, מתוך ספר אגרות ראייה. זה אולי שווה ככה. אבל מסתבר שלא, שזה לא לכולי עלמא היתר מכירה. מה היתר מכירה לא לכולי עלמא? זה לא מסתבר, עובדה של גדולי הרבנים. מה, אתה חולק על הרב עובדיה יוסף שאמר שיתר המכירה אין בו כל בעיה? לא, אני רוצה להבין. אני לא... אתה חולק על הרב קוק ועל הרב אלישר ועל רבי יצחק אלחנן ספקטור ועל רמ"ריל דיסקין? מי אתה בכלל? אני מדבר על הרבנים, הגדולים שחתמו דווקא, עכשיו רגע. מתנגדים ליתר מכירה. יש פה מכתב של הרב קוק אל הרב חיים ברלין מירושלים. הרב חיים ברלין היה מגדולי ירושלים. בשנת תר"ע היה ויכוח לגבי השמיטה, בסדר, כידוע, כמו שהיום מתווכחים, גם אז התווכחו. אבל הרב קוק לא העלה בדעתו שאנשים שלא יסמכו על היתר המכירה יקנו פירות מהגויים. כאן כותב הרב כדלהלן, עתי תרעד בידי. לא תמיד רועדים העתים, כן? אבל הוא אומר, עתי תרעד בידי למעשה הנבלה, אשר נעשתה כעת לאחינו יושבי המושבות. כי אחרי אשר הוחזק הדבר עד כה שלא ליתן הכשר לגויים, כדי שלא לדחוק את רגלי ישראל המדוכאים ומיוגעים בעוניים, ועיניהם תלויות למחייתם על ידי פדיון הענבים, הנה עתה אחרי אשר נגמר העניין בדבר סכסוך שאלת השמיטה, שכל עיקרה באה לטובת אחינו בני המושבות, נמצאו חותרי מחתרת, אשר יעצו בסתר לקנות דווקא מהגויים, ולהרים קרן צרנו, לשוחקים על משבטנו, איך שאנחנו בעצמנו רודפים את אחינו בני בריתנו, איש שמיים. אין לשער גודל החרפה, וחילול השם, ועוצם הרשעה שיש בזה. דמי לבבי כסיר ירתחו, וכאבי עד לשמיים מגיע מהמצב היום הזה, מהנפילה של תורה ויראת שמיים אמיתית שיש בעניין זה. ירנה כבוד גאונו לתקן את המעוות כפי היכולת. ברור? אז פה יש פשוט שחיתות מוסרית שאין כמוה. לקנות מאויבינו, לתת להם כסף כדי שיוכלו להמשיך לשגר קסמים ולהרוג אנשים? אז למכור להם את הקרקע? למכור להם את הקרקע ודאי, הרבה יותר טוב. מה אם לא תכונן? הם לא ירוויחו מזה גרוש. מה אם לא תכונן? לא איסור לא תכונן, איזה לא תכונן? לא תכונן, הרמב"ן אומר שאם זה זמני זה אין איסור לא תכונן. עכשיו, האם יש עניין מצווה באכילת פירות שביעית אם שומרים על קדושתם? תשובה כן. הרב, שנייה. כן. מה זה, נגיד בסופר שיש לו תעודת כשרות, הם קראו מערבים? כל מה שאתה תקנה בירושלים שנה הבאה, אלא אם כן אנחנו נצליח לעשות משהו, אני לא יודע מה הסיכויים, זה יהיה תוצרת ערבית מרצועת עזה. שיהיה לך ברור. ועכשיו אין? עכשיו זה לא ככה. עכשיו אני קונה בסופר לא תוצרת? אני לא אמרתי שהכל, אבל זה עכשיו קבעו, עשו סיכום, זה עבודה של שנה וחצי, שבירושלים יקנו רק מתוצרת ערבית. אני פשוט לא יודע איך אנשים יכולים לישון בלילה, כשהם יודעים שעל ידי הפסיקה הזאת, אנשים נהרגים בסדרות. כן. אני רוצה להתייחס לאוצר בדין. כן. בחלק ממה שהייתה שמיטה הקודמת, אנחנו לעצמנו ירדנו כדור ברגל. כן. הקפיצו את המחירים, במקום שזה יהיה גרושים, נתנו את הבררה ביותר והקפיצו את המחיר פי כמה. וחכו הרבה שכבות, בלית ברירה, ללכת ליתר מחירה. כן, כן, אני מסכים איתך שהרבה בעיות. תדע לך שהשנה, לא כולם יודעים את זה, אבל זה התברר לי ממקור בטוח. היבול החקלאי בארץ ישראל היה פי 3 מכל שנה, כמו שכתוב בתורה. וזרקו לים. זרקו לים, לא נערכו לדבר הזה. יש פתרונות קירור בימינו שיכולו לפתור את כל הבעיות. עכשיו, האם הרב מכיר או יכול להמליץ על מקום שכן אפשר לקנות בו בירושלים מהיתר מחירה? בינתיים עוד לא, בעזרת השם יהיה. כל טוב, שלום.